נפש, והספירות של היושר הם בחינת רוח. הוא גם יחזור על זה כל הזמן, אבל גם לנו שיהיה כל הזמן בראש להתרגל לדבר הזה. אז אחרי שיצאו בחינת נפש, בחינת עיגולים, עוד יצאו י' ספירות אחרות, בבחינת רוח דעה כזה. בבחינת יושר כמראה אדם, בעל קומה זקופה, כלול מרמה חברים, בציור קומה, ראש וזרועות וכפות ידיים, גוף ורגליים. והוא מתחיל להימשך מן האינסוף המקיף, דרך קו הנעל, ומשם ולמטה בציור אדם כנעל, כולל ג' קווים, ימין ושמאל באמצע. ובהם נכללים י' ספירות יושר שבו כנעל בענף ב'. זה משהו שכבר ראינו, יש פה מבחינתנו, זה נראה חזרות, בעיון יותר מעמיק מן הסתם, יש תמיד דברים חדשים, אבל מבחינתנו חזרה היא גם כן חשובה. י' ספירות של עיגולים, בחינת נפש, י' ספירות של יושר, בחינת רוח, והם כבר כמראה אדם, ג' קווים, כמו שראינו, אמצעי ימין שמאל, כמו שיש באדם. והנה, אף על פי שראשית קו הזה, שהוא צורת יושר דאק, מתחיל להתפשט מן האינסוף, הוא בוקע ונכנס בין כל העיגולים, מצד גגותיהם העליונים, שימו לב עכשיו לשורות הבאות, כי עליהם אנחנו נתמקד ונברר פה, נעמיק פה נקודה מאוד מאוד חשובה. אל תחשוב, אומר ארי, כי כן הקו הזה נמשך ונתפשט למטה עד סיום כל העיגולים מצד תחתיהם, המתעגלים מתחת רגלי אק דיושר. אמנם שיעור התפשטותו אינו רק עד התחלת קרקעית העיגולים דעת יקיומין, שהוא בחינת פרצוף כתר בעולם האצילות, כמו שנבהר במקומו, אשר העיגולים הנעל דעת יקיומין מתעגלים תחת רגלי היושר אק עצמו, כמו שנבהר. אז פה על הפסקה הקטנה הזאת, יש דבר שהאמת שככה התחדש לי בזכות הלימוד איתכם, אז יישר כוח ותודה רבה. הרבה זמן הוקשה לי הדבר הזה, ולא נתתי את ליבי ככה, לא היה לי את הזמן ואת הראש להעמיק בזה, ועכשיו, ברוך השם, ראיתי שהלשם עוסק בשאלה הזאת, והשאלה היא מאוד פשוטה למי שקצת מכיר, אפילו אנחנו, שלמדנו מהתחלה עד עכשיו, כבר היינו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה הזאת. ומה היא? השאלה היא שאנחנו ראינו בענף ב', ששם הוא אומר כשהקו נכנס פנימה ובונה את ספירות היושר, הוא אמר שהוא מגיע כמעט עד למטה. זאת אומרת, תדמיינו את החלל הפנוי, תדמיינו את הקו שנכנס מהאור אין סוף, ותדמיינו שהוא יורד ויורד ויורד ונכנס, והוא אמר לנו בענף ב' שתשים לב, הוא לא מגיע עד הסוף, הוא מגיע כמעט עד הסוף. להגיע כמעט עד הסוף, הכוונה היא שהוא מגיע עד העיגולים של אק בצד השני. זאת אומרת, אם שוב נדמיין, אולי אחר כך אני ציירתי גם איזשהו ציור שלי, סתם ציור פשוט, אבל אני אראה אותו עוד מעט, אבל יותר טוב קודם שזה יהיה בדמיון בראש, תדמיינו שיש עיגול גדול, ואז מתחילים עיגולים, כמו שראינו, בהתחלה 10 עיגולים דאק, ואז 10 עיגולים דעתיק, וככה זה הולך ויורד ויורד, עד שזה מגיע למטה ממש ל-10 עיגולים של הביה, 10 העיגולים הכי נמוכים, הכי קטנים. בענף ב' הוא אמר לנו שהקו של אור אין סוף נמשך
בעצם חורז את כל העיגולים ומגיע כמעט עד הצד השני, הוא נעצר טיפה לפני הסוף, זאת אומרת הוא מגיע עד העיגולים של אק בצד השני, כי הרי אותו עיגול סובב כמובן את הכל, אז אם אלה אם הוא חורז את הכל, הוא מגיע עד מה שנקרא עד סוף הרגליים של אק, עד למטה חורז את הכל, מגיע עד לשם. והנה שואל הלשם, פה אצלנו כתוב שהוא לא מגיע עד אק, אלא הוא מגיע רק עד העתיק של האצילות. משפט אחד על הביטוי הזה של עתיק, אנחנו מכירים בעצם חמש עולמות שהם שש. זאת אומרת, למה חמש שהם שש? כי עתיק ועריך אנפין הם שניהם הכי גבוהים, כשעתיק עוד יותר גבוה מעריך אנפין, ואחריהם יש אבא, אמא, זר אנפין ונוקבה. אז שאומרים עתיק דה אצילות, הכוונה היא לפסגה של האצילות, בואו נגיד ככה. אז אצלנו כתוב בארי, שכשהאור הזה יורד, האור של הקו יורד ובונה את ספירות היושר, הוא לא מגיע עד למטה, אלא הוא נעצר, תנסו לדמיין את זה, הוא נעצר לא ממש באמצע, תכף נראה מה קורה, מה הדעה השלישית שאנחנו נפגוש, הוא לא מגיע עד האמצע, הוא מגיע עד, נקרא לזה, לצורך העניין, נקרא לזה תחנת ביניים בין אמצע העיגולים לבין סוף העיגולים. זה, בוא נקרא למקום הזה עתיק דאצילות. אבל אומר הלשם, זה לא נגמר פה. נקרא אולי תכף כמה שורות מלשונו, ואני אגיד את זה קודם ככה, ננסה להגיד את זה במילים שלי. למרות שכמובן המילים שלו יותר זה, אבל ככה קצת בשפה שלנו. אומר הלשם, הסתירה לא נגמרה. זאת אומרת, זה לא רק שיש שני מקורות, אלא אומר יש מקור שלישי. מקור שלישי בארי הוא מביא משאר ההקדמות ומספר מבוא שערים, ששם כתוב שהאור הזה של היושר, של הקו, מגיע רק עד עולמות הביה. כלומר, הוא מגיע לצורך העניין, אם נדמיין את זה שוב, אני אנסה להראות לכם עכשיו את הציור שציירתי, אני לא יודע אם אפשר לראות אותו, כמה אפשר לראות אותו ככה בזום, כמה זה בהיר, אבל תנסו לראות, שיש את העיגול המקיף הכללי, אחר כך העיגול הזה כמובן העיגול שהוא מפריד בין החלל לבין האינסוף, אחר כך העיגול השני שאני ציירתי אותו, זה העיגול של אק, אחר כך העיגול הנוסף זה עיגול שאם היה אפשר לקרוא מה כתבתי, אז זה עתיק דאצילות, והעיגול היותר פנימי זה העיגול של הביה. בעצם יש פה סתירה, כי שלוש מקומות, וכל מקום כתוב משהו אחר. פעם אחת כתוב שזה מגיע עד למטה, עד למטה אני מתכוון לפה, כלומר לחץ, שהוא עובר, הוא חורז את הכל ומגיע עד לפה. פעם אחת אצלנו כתוב בענף ב' שהוא מגיע עד לפה, פה בענף ד' כתוב שהוא מגיע עד לפה, עד עתיק דאצילות, ובמבוא שערים, בשער ההקדמות, כתוב שהוא מגיע בכלל רק עד האביה. כלומר, הוא מגיע רק עד, ממש עד העיגול הראשון, תדמיינו את העיגול הקטן הפנימי, הוא מגיע עד אליו. כלומר, הוא מגיע עד הצד השני של העיגול הכי, הכי, הכי נמוך. זאת אומרת, הוא עובר את כל העיגולים, כמובן, של הצד הזה, נקרא לזה שהצד שאליו הוא נכנס, והוא מגיע רק עד העיגול הראשון, ושם הוא נעצר. ואז יש מקור שהוא מגיע יותר, נקרא לזה שלב אמצעי, ויש מקור, ראינו בענף ב', שהוא מגיע עד למטה. איך נסביר את שלושת המקורות הללו? אז פה, ברשותכם, שלחתי את זה גם בהודעה, אנחנו נקרא קצת, נקרא וננסה בעזרת השם להסביר, כפי מיעוט הכרתנו, אבל אני חושב שאפשר להבין את הדברים. אז אני בלשם, למי שיש לו את הספר, זה בעמוד נון, הצילום הראשון של הלשם שצילמתי, אם זה הגיע אליכם, ומביא את כן, זה מתחיל הפסקה, אל תחשוב על הקו הזה וכו', ואז הוא מביא את הסתירה, אמנם לאל ענף ב', אמר כי הקו המתפשט עובר ונמשך מעיגול אל עיגול,
עד סיום תכלית כולם, עד למטה מתחתית סיום כל העיגולים ממש, כלול מיעוט ספירות, אני קצת מדלה כל הזמן איפה שיש שורות מסומנות, עד קצה התחתון בכל חלל האצילות, נוקבים ויורדים כל העיגולים דעת יקיום עם כולם. וכאן בענף ד' אמר הרב, כי היושר דעה, כי מקב דה אינסוף, הם מגיעים רק עד חלקי התחתונים בעיגול עד יקיומי, שהחלקי התחתונים הם מקיפים ומסובבים תחתיהם, ואז הוא מביא ואומר שזה לא נגמר הסתירה פה, אלא הוא מביא במבוא שערים שער בית, זה בעמודה השמאלית, וכן בשער ההקדמות, מבואר שם, כי העולמות ביה הם למטה לגמרי מרגלי אק. ועל הסתירה הזאת עמד הרחו שם, ואם כן, יש פה ג' ספרות בדברי הרב הסותרים זה לזה. ועכשיו, הוא מסביר את העניין, אז פה אני קורא קצת מלשונו, בפסקה שמתחילה. אמנם הוא, כי הנה כל דברי הרב בעניין זה, הנה הם עמוקים מני ים, והרחבים כמרחבי רקיע, כבר עמדו בזה גדולי העולם, כמו שתראה למטה, וכן תרחו, והערכנו בזה בדעה וכו'. אך מה שנוגע לענייננו בקיצור נמרץ, עכשיו הוא אומר את הדבר. כי הנה, יש פה דלת הבחנות, זוך העניין אנחנו נראה ג' הבחנות, עוד הבחנה אחת כבר, יותר פנימית, עד התייחסו לארבע, זה בעצם בעיקר שלוש, גם הוא מסכם את זה כשלוש. אחד, בעיקר רק עצמו, והשני, בהשתתפו באצילות, והשלישי, בהערתו הנמשך גם בעולמות ביה, והרביעי, בתיקון של העתיד. ואז תראו קצת בעמוד הבא, בעמוד נון א', אם זה בדף ששלחנו בדף השני, כי הנה עתיק, הוא מלביש לאק מהחזה שלו עד הטבור. והרי מגיע ריש הדעתיק בהתחלת הפרסה אשר הוא במקום החזה, ועל ידי זה הרי הוא נוגע עדיין בתוקף הקו דאין סוף ממש. אמנם עם כל זה הנה משתתף האק בכל האצילות כולו, בני שבו, הוא מתייחד עם האצילות בייחוד עצום מאוד, ונחשב האצילות עם אק לבחינת פרצוף אחד. זה מטבורו למעלה, וזה מטבורו למטה, כי עד הטבור נקרא בשם אק, ומהטבור למטה נקרא בשם אצילות, והם שניהם פרצוף אחד. והרי נמצא, כי נמשכו ומגיעים רגלי האק עד סוף האצילות, אבל למטה מהאצילות, הנה שם האק מסתיים לגמרי, ולא ניכר משם ולמטה אור דאק כלל, וכו'. אמנם ידוע הוא, כי כל המציאות העולם תחתון, הנה הוא מהארת כוח דה עליוני, הוא מתפשט ומתלבש הערת וכוח דאק עם האור דקב שבו גם בכל העולמות ביה, כי התאבות כל נמצא הרי רק משם, כמו שכתב הרב כאן, כי בזה האדם נתלים ונאחזים כל העולמות כולם. כלומר, אם נסביר רגע הפסקת ביניים קצרה, אבל היא חשובה, אומר על השם כך, יש את האור עצמו של אק, אנחנו בהמשך בדיוק נראה אותו, איך יוצאים כל האורות ממנו וכו'. אבל יש את האור עצמו של אק, ויש, נקרא לזה, את הערה מהאור של אק, שהיא מתפשטת גם לעולמות ביה, אבל זה כבר לא האק עצמו, אלא זה התפשטות הערה של האור שלו, אבל לא האור שלו עצמו. בוא בינתיים נזכור את הדבר הזה ככה כמו שהוא. והרי נמצא, אני קורא עוד קצת, ואז אני נעשה בזאת השם, סייעתא דשמיא, להסביר את הדברים. והרי נמצא, כי בבחינה הזאת, הנה נוקב ויורד, הרגלי אק, כל העולמות ביה גם כן, כי הרי מכוחו ואורו נתאבו הכל, והם חיים וקיימים רק ממנו. ואני עובר לעמודה השמאלית, ככה כדי לא להלאות ולקצר, והנה נודע, כי כל המציאות הביה, אשר ירדו ונתאבו ונתגשמו על מדרגתם שהם עתה, הנה לא היה ירידתם כל כך להישאר כן חס ושלום. פה שימו לב לפסקה הבאה, פסקה מאוד משמעותית. אלא רק שיתעלו ויעלו לבסוף לשורשם, אשר משם יצאו. והנה סוד עלייתם הוא על בית מדרגות. אחד הוא מה שיעלו לבסוף למדרגת האצילות, ויעלו מפרצוף לפרצוף. עד כל קומת האצילות כולו, והוא עד עתיק דאצילות,
ושימו לב, זה יתחיל אחר הזמן דשית אלפי שנים, שהוא הזמן הקצוב למדרגת מציאותם של עתה, שהוא מדרגות הבא, המה והבן. ואחר שיושלם הזמן הזה, אז יתחיל עלייתם למדרגת הגימל ראשונות העצימות, ויומשך העלייה הזאת עד סוף האלף העשירי, כי הוא הזמן הקצוב למדרגת הגימל ראשונות העצימות. והשני הוא למדרגת העולמות דאין סוף, שהוא העקודים והריישין דאק. והוא מאחר האלף העשירי והלאה, והוא העולם הנצחי בלתי זמן. וכדי לתקנם ולהעלותם, לכל העליות הללו, הנהו מה שכתב הרב לקמן, כי הנה נוקבים ויורדים כל הערת היושרים בפרצופי האצילות, דרך כל הביע כולם, ונמשכים ומגיעים עד הערת עיגולי הרחנתי והציפית בצד מטה. כי על ידי זה נמצא שכלולים העולמות ביע תמיד, בתוך הערת כל פרצופי האצילות כולם, הן מבפנים, הן מבחוץ, והתעלו על ידי זה לבוא למדרגת האצילות ולהיכלל שם, עד שיוחזר הכל למדרגת עריך אנפין דעציבות. אז אם כן, בואו ננסה להסביר את הדברים ככה בשפה שלנו. אומר על השם ככה, קודם כל, הידיעה הראשונה שהיא הכרחית כדי להבין פה את כל הסוגיה, זה ההבנה שלמרות שהיום במציאות נקרא לזה שלנו, אז העולמות ביה, הם רחוקים מאוד מאק, הם גם רחוקים מאוד מהאצילות. הרי אתם זוכרים שהמבנה של העולמות זה אק, אצילות וביה. ויש ביניהם הבדלים מאוד גדולים. האק זה בכלל קשור לאינסוף, והאצילות היא ביניהם, והביה זה כבר התחלת העולמות המתגלים ממש הנבראים שלנו. למרות שהיום העולמות ביה הם רחוקים מהאצילות ומהאק, זה רק ב-6,000 שנה של העולם שלנו. אבל לעתיד לבוא, כל העולמות ביה הולכים לעלות פעמיים. האמת היא 3 פעמים הולכים לעלות. יש להם 1,000 שביעי, אחר כך יש מ-1,000 שמיני עד 1,000 עשירי, שבזמן הזה הם עולים עד האצילות, זאת אומרת, כל מה שעכשיו הוא עולמות ביה הולך ומתעלה ומגיע עד רמת מה שהיום אצילות, אבל זה לא נגמר. אחרי האלף העשירי, כל העולמות ביה האלה הולכים לא רק להישאר ברמת האצילות, אלא הם הולכים להגיע עד האק עצמו. הם הולכים לעלות חזרה לשורשם, לבלתי יידח ממנו נידח, מהבחינה הזאת שכל המציאות צריכה להיות מתוקנת, ולכן כל הירידות הן ירידות לצורך העולם הנברא, העולם המעשי שלנו. אבל בסופו של דבר שצריך לתקן את הכל חזרה, אז הכל הולך חזרה. זה ידיעה מאוד חשובה כדי להבין מה, איך זה בנוי ומה הולך להיות. איך זה קשור לסוגיה שלנו? אומר הלשם, זה יסביר לנו את 3 הדרגות שראינו. זאת אומרת, אנחנו ראינו שבענף ב' היה כתוב שרגלי האק מגיעים עד הסוף. כלומר, הם תשימו לב, האק חורז את כל העיגונים של הביה, את כל העיגולים של האצילות, והוא מגיע עד הרגליים שלו עצמו, עד למטה. מה זה אומר, הבחינה הזאת? הבחינה הזאת מדברת על העתיד לבוא הגדול ביותר. העתיד לבוא הגדול ביותר, זה שזה באמת יחרוז את הכל. זה יגיע עד הרגליים של אק. זאת אומרת, כל המציאות כולה, אומר על השם, מסביר את הארי, כן, הכל בארי ככה, לא מציג את זה כסתירה, כי זה פשוט לא. אתם יודעים, זה כמו שרואים בגמרא, לפעמים אתה מתפלפל כדי להסביר איזה משהו אצל האמוראים או אצל הראשונים, והם כותבים את זה באיזה כמה שורות, וזהו, כי להם זה היה ברור, לא צריכים כל כך את זה, אבל אנחנו הקטנים, ולא רק אנחנו, אלא רואים שגם על אשם באיזשהו מקום כותב פה, שממש התקשו מאוד, כל המפרשים של היצחיים התקשו בסוגיה הזאת, ממש כמו כמו בסוגיה בגמרא, ובאמת על השם זה מדהים, כאילו, באמת, לא מספיק מכיר את ההסברים של האחרים, אבל באמת ההסברים שלו מאוד ככה מתיישבים על הלב, ועוזרים באמת להבין את העניין, לא רק בצורה, בסדר, אפשר להגיד בצורה סכמטית, זה ככה, 1, 2, 3, אבל
הוא גם באמת נותן איזושהי הבנה, נגיד הגיונית, אלא איזו הבנה של איזה מהלך שיש פה. אז אם כן, אז אני חוזר. אז אם כן, אז מה שכתוב, מקום שמצאנו שכתוב שזה מגיע עד הרגליים של אק, עד למטה, עד הסוף, זה מדבר על העתיד לבוא הגדול של אחרי האלף העשירי, שכל המציאות כולה תהיה מתוקנת, וכל הביע יעלה, יגיע עד לשם. זה הבחינה הזו. המקום הזה שאצלנו, שכתוב שהקו שנכנס לחלל, ובונה את הספירות של היושר, והוא מגיע עד העתיק של הצילות, זה מדבר על, כמו שאמרנו, על השלב ביניים. שלב ביניים זה במהלך האלפים, מאחרי ששת אלפים של העולם שלנו, עד האלף העשירי. עד האלף העשירי כל הביאה יגיעו עד עתיק דה הצילות, זאת אומרת עד סוף עולם האצילות, עד למעלה שלו. עתיק של הצילות זה הכי גבוה בעולם האצילות. זה יגיע עד לשם, מתי? באלף העשירי. ומה שכתוב בענף ב', סליחה, לא בענף ב', מה שכתוב בשער ההקדמות, מה שהוא הביא משער ההקדמות, ששם כתוב שזה מגיע בכלל רק עד העיגולים של הביאה, זה מדבר בהתחלת הדרך, זאת אומרת, בשיט אלפי שנין שלנו, בששת אלפים של העולם שלנו, שזה מדברים פה, פה באמת, האק לא מגיע לביאה. האור עצמו של האק, הוא נעצר מה שנקרא בטבור של האק, זה מגיע עד מקום מסוים, ומשם ולמטה, כל הרגליים של האק, ששם נמצאים הביאה, האור של האק לא מגיע אליהם, רק הערה. יש איזו הערה שמגיעה אליהם, הערה רחוקה, שלעתיד לבוא מכוח ההערה הרחוקה הזאת של האק, אז יצליחו העולמות ביאה לחזור ולהתעלות אל האק. אם לא היה להם בכלל את ההערה של האק, אז הם לא היו יכולים אף פעם לחזור ולעלות אליו. אז לכן, הערה של האק, יש להם. כלפי ההערה הזאת, אז נאמר המקורות האחרים שאמרו שהאדם קדמון מגיע עד עתיק להצילות, או אפילו עד הרגליים שלו עצמו, עד האק עצמו הוא מגיע. זה כלפי העתיד לבוא. אבל בינתיים, יש לעולמות ביה רק הערה. רק הערה לעולמות ביה יש רק הערה מהאור של האק עצמו, ולכן, כביכול, בפועל כרגע, האור של האק עצמו, קו היושר של האק עצמו, מגיע רק עד העולמות ביה, עד הראש של הביה, והביה עצמו לא יכולים לקבל כרגע את האור של האק עצמו. האק עצמו חורז רק את החצי העיגול הראשון, כן? כלומר, אם ניקח את ניקח שוב את הציור, אז מה שקורה בשיט אלפי שנים שלנו, זה שהוא יוצא פה מהאינסוף ומגיע רק עד העיגול הקטן הזה. זאת אומרת, הוא חורז רק את העיגולים העליונים, וברגע שהוא מגיע לעיגולים התחתונים, הוא נעצר. הוא לא יכול, כרגע הם לא יכולים לקבל את האור שלו, כי האור שלו כרגע הוא כל כך גדול, והם כרגע נמוכים יותר, ובזה כוונה זה ככה, שהם יהיו כרגע רחוקים יותר, כדי שיהיה להם קיום מעצמם, כי אחרת האק היה ישר מאיר אותם, כמו שראינו בצמצום, היה מאיר אותם ולא היה נותן להם מקום לעצמם. לכן, כרגע חשוב שהאק לא יגיע אליהם, אלא יעצר לפני כן, והם יהיו כביכול מנותקים מהאק, ורק יהיה להם הערה מהאק. אבל, כיוון שהעתיד לבוא הוא שזה כן יגיע אליהם, וכמו שהוא אמר בשני שלבים, שלב א' עד אלף העשירי, אחר כך, מעבר לאלף העשירי, הרמז לזה נמצא במקורות באריזל, ששם כתוב שזה כן מגיע. אבל הרי זה לא מגיע כרגע, נכון? זה כרגע לא מגיע, אבל העתיד לבוא זה יגיע. אז זה, לי היה חידוש גדול, קודם כל אומר לכם תודה, כי אני כבר הרבה זמן, זה מטריד אותי השאלה הזאת, שתי המקורות האלה שהכרתי, פה ממש, ענף ב' וענף ד', זה המעט גם שלמדתי עד היום, אבל תמיד שנכנסים ככה יותר לעומק, ומעיינים, ומפרשים וכו',
אז זה באמת, אז עד כאן, אם יש איזה משהו ל... הרב. כן. מי זה הם שאמרת שהם צריכים צמצום, כי אחרת הם לא... מי זה הם? עולמות ביה? כן, עולמות ביה, והאצילות היא באמצע, זאת אומרת, האצילות היא כן מקבלת מאק כבר עכשיו, אבל היא לא מקבלת מאק את כל האור שלו, היא נמצאת היא מגיעה עד החזה שלו. כלומר, אם תיקח את כל הקומה של אק, תדמיין את זה כאדם, כמובן רק בשביל הדמיון, אז האצילות היא מתלבשת על האק, לצורך העניין בואו נקרא לזה מהחזה, זאת אומרת ממקום מסוים באמצע שלו ומטה, שם מתלבשת האצילות. זאת אומרת שהאצילות היא מצד אחד, היא חלק מהאק, גם קראתי את זה פה בתוך השורות הארוכות קצת שקראתי, אז היה שם מקום שהוא אמר שהאק והאצילות יש להם בחינה שהם עולם אחד, אם כי הם לא באותו בתה רמה, כי יש מקומות באק שהאצילות כרגע לא נמצאת שם, אבל הביה הם בכלל ברגליים שלו, הם בכלל כרגע לא ההערה שלו מגיעה עד הפרסה, יש פרסה, זה השרעפת שבגוף האדם, אנחנו נראה את זה בהמשך, שמשם ומטה זה נקרא הנה דאק, כלומר החלק התחתון, הנצח עוד יסוד של אק, שזה כבר עולמות נמוכים יותר, עולמות תחתונים יותר, שכבר אין להם באמת הערה של אק, כלומר אין להם באמת את האור של אק, יש להם הערה של אק, הערה של אק יש להם, אור של אק אין להם. בסדר? אז ממילא זה באמת שלוש דרגות, זאת אומרת, הכי גבוה זה אק, הצילות היא באמצע, היא חלק מאק, אבל לא באותה רמה של אק, היא כן מקבלת מהאק באופן ממשי, אבל מחלק מסוים שלו, לא מכולו, והרגליים של אק, כן, החלק התחתון שלו, שם זה בעצם העולמות ביה, שהם כבר לא באמת האק עצמו, הם הרגליים, כמו שהרגליים כביכול הם, כן, הם חלק מהגוף, אבל הם החלק הנמוך של הגוף, והם לא באמת כרגע מקבלים ממנו אור אמיתי, אלא רק הערה, אבל העתיד לבוא הם יקבלו. ולכן חשוב להגיד את המקור הזה שהאור של אק מגיע עד למטה. בסוף הוא מכסה את הכל. בסופו של דבר. אוקיי, ושאלה... הרב אמר שהמציאות מחולקת לחמישה חלקים ואז השישי, נכון? חמש ואז השישי. אז לשאול לגבי זה, אני הכרתי עד עכשיו שהמציאות מחולקת לארבע ואז החמישי, שהוא בעצם באיזשהו הלבל של ארבע ואז החמישי שהוא נפרד. אז מה העניין פה? אתה צודק. החמישי זה הכתר, זה החלק העליון, יש לו בחינה שהוא מחולק לשניים. זאת אומרת, זה, אפשר לקרוא לזה חמש שהם שש. אני בעצמי לא יודע להסביר את זה טוב כרגע. אז אני מעריך שבאיזשהו מקום נגיע לזה ונצטרך להתמודד עם זה חזיתית, ואז תהיה סייעתא דשמיא, אני מתקשר באותה שאלה שלך. זאת אומרת, אני מבין את השאלה טוב, כי בהחלט זה מה שכולנו מכירים בעיקרון, אנחנו מכירים חלוקה לחמש, י' כ' ו' כ' וקוצו של י', כתר חוכמה בינה ו' קצוות ומלכות, וכן על זה הדרך, ולכן השאלה היא מה זה בדיוק העתיק הזה, מה בדיוק העניין שלו, זה שוב, זה איזושהי נקודה בתוך החלק החמישי, איזושהי נקודה מאוד גבוהה שמחברת אותו בעצם עם המדרגה שעליו, עם האין סוף שמעליו, זה בגדול אני מעריך שנכון מה שאני אומר, אבל אני יודע שזה לא מספיק מוסבר ומדויק, אני בעזרת השם. נבין גם את זה. בעזרת השם. בסדר, חברים. אז זה ככה...
בסייעתא דשמיא, מה שלהיום, ובעזרת השם, שנזכה להמשיך ולהבין, להעמיק, ודברי אלוקים חיים אלה. אמן, תודה רבה, הרב. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, יישר.